חברת פלנטרוניקס השיקה בישראל את אוזניות הבלוטוף Backbeat Go 3, אשר תוכננו כדי לספק אודיו איכותי ברזולוציה גבוהה. ה-Backbeat Go 3 נראות די מרשימות ומגיעות עם סוללה שתספיק לכם לכמה שעות טובות של האזנה. הדרייברים של הרמקולים הם בקוטר של 6 מילימטר ומעניקים רמת צליל רחבה וטווח תדרים אשר מספק צליל טבעי. האוזניות הוצבו במיוחד כדי לאטום בצורה טובה את הצליל בתוך האוזן ולחסום רעשי רקע חיצוניים. קודם כל, מה שקיבלנו באריזה של ה-Backbeat Go 3 זה את האטמים הנוספים בגדלים שונים. אני למשל הייתי צריך להחליף את האטמים שקיבלתי עם האוזניות כי הם היו קצת גדולים בשבילי, וגם קיבלנו כבל USB לטעינה של האוזניות והוראות הפעלה. עכשיו בואו נדבר קצת על העיצוב של האוזניות. מבחינת העיצוב הן נראות ממש טוב, וגם מבחינת הנוחות שלהן הן מאוד מאוד נוחות באוזן. הייתי איתם שעה, שעתיים רצוף ולא הרגשתי איזושהי נוחות, והם גם לא הציקו לי יותר מדי. ניתן לראות שהאוזניות מוצבות בצורה כזאת שממש הן נכנסות לתוך האוזן והן יושבות גם בצורה טובה. כמו שאתם רואים, כאן יש לנו את השקע טעינה. ברגע שאנחנו נפתח את הפלסטיק הזה, אנחנו נוכל להטעין את האוזניות. וגם על פי פלנטרוניקס, הציפוי הזה הוא נגד גשם וזיעה, ולציפוי קוראים P2i, ציפוי ננו P2i, שהוא בלעדי לפלנטרוניקס. עכשיו, מבחינת יחידת הבקרה, כמו שאתם רואים, יש כאן לחצן להגברת הווליום, לחצן להנמכה של הווליום, לחצן למענה או כיבוי והפעלה, ויש כאן גם מיקרופון שבאמצעותן גם ניתן לענות לשיחות, לדבר בטלפון, והן עושות את זה ממש בצורה טובה. אני בדקתי אותם וזה התבצע בצורה מעולה. נעבור לאיכות הסאונד של האוזניות. אני מאוד מאוד נהניתי מהסאונד שהן נותנות. מבחינת הבאסים, אני לא ציפיתי שהם ייתנו צליל כזה טוב, ממש הרגשתי את הבאסים שם. באמצעים הם נתנו גם צליל טוב, למרות שלא הייתי אומר שהוא מצוין, אבל הוא היה טוב. ובגבוהים גם היה צליל סביר, די נהניתי מהם מבחינת הסאונד, וגם הם היו לי מאוד נוחות בתוך האוזן. מבחינת איך שהן יושבות על הראש, יש כאן את החוט הזה שיושב על הצוואר, והאוזניות מתחברות לאוזניים, כאשר יש אוזניה לאוזן שמאל ויש אוזניה לאוזן ימין. את האטמים של האוזניות ניתן להחליף בקלות, פשוט מושכים אותם החוצה, אתם רואים? וכשרוצים להחזיר אותם, פשוט מחזירים אותם בצורה כזאת ונותנים לחיצה עד ששומעים קליק. יופי, זה אומר שהוא במקום והכל בסדר. כאשר נטעין את האוזניות באמצעות הכבל USB, נחבר את הכבל USB לאוזניות ואת הצד השני למחשב, ויהיה לנו LED בצבע אדום שהוא יעבב, זה אומר שהאוזניות נמצאות בטעינה. כשהאוזניות יסיימו את הטעינה, הלד הזה יתחלף לצבע אדום וכחול, זה אומר שהטעינה הסתיימה, וניתן להשתמש בהן כ-24 שעות לפי חברת פלנטרוניקס. אני בדקתי אותם בערך לשעתיים-שלוש והסוללה הספיקה לי יופי, לא בדקתי את זה ל-24 שעות. ניתן גם לתאם את האוזניות עם עוד מכשיר, כלומר ששני מכשירים יהיו מתואמים איתו ומסונכנים, וניתן לענות לשיחות בשתי סמארטפונים שונים, שזה דבר מעולה מבחינתי. ניתן לבצע תיאום של האוזניות עם עוד סמארטפון, כלומר שיהיו שניים מחוברים, אבל שימו לב, בכל פעם רק אחד מהם יהיה פעיל, כלומר לא תוכלו להשתמש בשניהם באותו זמן. באמצעות הלחצנים שנמצאים בבקרה של האוזניות ניתן לחבות או להדליק את האוזניות, לנגן או לעצור שירים, לדלג על שירים, לכוונן את הווליום של השיחה, את עוצמת השיחה או המוזיקה עצמה. ניתן גם להשתיק את המיקרופון או לעבור לשיחה ממתינה. דבר נוסף שמאוד אהבתי באוזניות זה שהן מדברות. כן, כן, שמעתם נכון, הן מדברות. כאשר תרצו לבדוק את מצב הסוללה, פשוט תקליקו לחיצה ארוכה על לחצן הפלוס שביחידת הבקרה, והאוזניות יאמרו לכם מה מצב הסוללה. בנוסף, אם תגבירו את הווליום עד המקסימום, האוזניות יגידו לכם ווליום מקסימום, כלומר שהגברתם עד המקסימום, ואותו דבר גם במינימום. שאלו שני דברים שמאוד אהבתי.
דבר קטן שלא אהבתי זה המיקום שבהם נמצאים הלחצנים של האוזניות. לדעתי הם ממוקמים באזור גבוה קרוב לאוזן, אם הם היו ממוקמים קצת נמוך יותר זה היה הרבה יותר טוב, אבל חוץ מזה באמת חברים אני מאוד אהבתי את האוזניות והתלהבתי מהצליל שהן נותנות, וגם מבחינתי הן נוחות מאוד. וזהו חברים, עד כאן להפעם הסיקור על ה-BackBeat Go 3. אני אישית מאוד נהניתי מהם, גם מבחינת הנוחות וגם מבחינת הסאונד שהן מספקות, וכמובן גם הסוללה שהספיקה להרבה זמן. אל תשכחו לתת לנו לייק לסרטון ותרשמו לנו בתגובות מה דעתכם על הסיקור ועל האוזניות. כמובן שאנחנו נשמח גם אם תרשמו לנו איזה מוצרים אתם רוצים שאנחנו נביא עוד לסיקור, או אם אתם רוצים מדריכים חדשים ונושאים שמעניינים אתכם תרשמו את זה גם. ואל תשכחו להיכנס לאתר שלנו, בתפריט תקליקו על האפשרות תירשמו לעדכונים, לאחר מכן הקלידו כאן את השם שלכם, כאן את כתובת הדואר האלקטרוני, לאחר מכן לחצו על סבמיט או שלח, ואתם ברשימת הנימנים שלנו. מדי שבוע אנחנו נשתדל לשלוח לכם את כל העדכונים, המדריכים והסיקורים בתחום המחשבים והסלולר. אז תודה רבה שהייתם איתנו ונתראה בסיקור הבא. אל תשכחו לתת לנו לייק בפייסבוק ותקבלו את כל העדכונים שלנו דרך שם, עקבו אחרינו באינסטגרם, הוסיפו אותנו בסנאפצ'אט ורשמו לערוץ היוטיוב שלנו כמנויים. אז תודה רבה שהייתם איתנו ונתראה בסיקור הבא.